שלום חברים, היום הגעתם לעוד סרטון של דניאל אבקוב. עכשיו אני אלמד אתכם איך לעשות תד מכינים. חבר'ה, מודיע לכם, קונסול פלייסטיישן 5, נינטנדו, סוויץ', אקסבוקס, תסתכלו. למשל קבלו, אני שמתי מגנים כאלה, שיניתי את הצורה, אחד בצבע אדום כזה ואחד בצבע צבעוני כזה. אז תסתכלו, היום אני אלמד אתכם איך עושים אדיטים, מהירים רצח, תסתכלו. הולך, פתאום נסגר, אופ. זה קליל, זה כולה שנייה אחד לקח לי. כאילו לא שנייה, כמה זמן. לקח לי איזה כמה זמן. ומי שרוצה שאני אעזור לו לעשות את זה, זה אחד הקלים. ממש את זה. אז אני רגע יורד ומפרק את הבניות. רגע. יופי. דבר ראשון עוברים להגדרות. פה 64. בראשון, רגע, חכו, אני אראה לכם. 64 מקסימום. אוף מי שלא עשה 5. אוף און. אוף דיסטד, או שאיך שלא קוראים לזה, דיספ. אחרי זה ברמקול לא צריך לעשות כלום, גם פה לא. הנה רקע. את כל זה. רגע, סליחה, לא ראיתם. הופכים לסמל של היד ולהגדרות. פה עושים סתם ככה, לא יודע, מה שאתם רוצים תקשקשו פשוט. פה הגדרות מקלדת, מי שרוצה גם פה. לא צריך לעשות כלום. וזהו, ופשוט ככה עושים מה שקרה הגדרות. הנה, סתכלו. כל ההגדרות שהראיתי לכם, בואו סתכלו איך אני בונה עדיין ידית. מה יהיה? לא משנה מה, אפילו אם אני משנה, אני עדיין בונה. אופה, מי זה? סתם. בוא'נה, זה חבר שלי. זה החבר הזה מהטיקטוק, בוא'נה. הוא הרגע הצטרף אליי. זהו. ככה נגמר הסרטון. ורוצים שאני אעשה סרטון באטל רויאל בסרטון הבא. רגע, אני אקח נשק, אני לא סובל עם זה. יופי. עכשיו אני רוצה, חבר'ה, ביי. בסרטון הבא אני אראה לכם איך עושים את הדברים האלה, כן.